אני יודע שיש פה גם גליל עליון, גם סאסא, כדי שתבינו את מערכת היחסים בין המועצה ובין המאמץ שאתם עושים. זה ספורט שאני לא צריך לומר לכם שהוא קשה במיוחד, רק גיבורים יכולים לעשות ספורט כזה לפי דעתי, גיבורות וגיבורים, להתמיד לעשות שלושה מקצועות, וזה הון עתק לכל אחד, גם זה אני יודע. אני נורא מצטער שמועצה כמו שלנו, שהיא קטנה, לא יודעת לעזור לכם מספיק. אנחנו עוזרים, אז מה, אתה רוצה לשנות את המשפחות שלכם, משקיעים המון, גם רצון, גם זמן, גם הרבה כסף. הרבה כסף, אני יודע את זה, למדתי את הנושא. זה ספורט מדהים, וילדים שממשיכים ומתמידים בזה בכלל משגר. מאלה מבוגרים, קצת מאורגנים בחיים, ילדים, הם צריכים פעמיים, שלוש בשבוע לעשות מאמץ, פשוט. אני מאוד מעריך אתכם, ילדות וילדים שבתוך הסיפור הזה, אני חושב שאתם גדולים. אני בטוח שאתם חזקים בעוד דברים, כי מי שעושה את זה כנראה שיש לו אופי בלתי רגיל. בלתי רגיל. אני לא רוצה להגיד לכם משהו שבדרך כלל יוסי לא יגיד לכם את זה. אבל אם לא תהיו ראשונים, לא נורא, לא קרה כלום. עצם זה שאתם מתחרים, גליל עליון הקטנה הזאת, מתחרים די הרבה, ואתם כבר מוכרים, יודעים מי אתם. יש לי חברים שעוסקים במקצוע הזה, באזור השרון, הם יודעים מי אתם. ואתם כבר מכירים, אתם על המפה, זה פשוט יוצא מן הכלל. אני חושב שבשנה הבאה, או בשנים הבאות, אנחנו צריכים לחשוב, יוסי ואני ואחרים, איך אנחנו עוזרים לכם יותר מאשר אנחנו עוזרים היום. למרות מה שאמרתי בהתחלה, לא יהיה לכם כל כך קשה. תהיו חזקים, תצליחו, אנחנו איתכם, מאחוריכם, לפניכם, מה שאתם רוצים תבחרו, והכל בצניעות. זו מדינה שמתחרפנת מיום ליום, אסור להיות חזקים, טובים, צודקים, לענבים. אז יש סיכוי לעמוד מול כל העולם שמתחרפן עלינו. שיהיה לכם בהצלחה רבה, אנשים, תודה למדריכים, לאלה שמשקיעים וחושבים ומתארגנים, ובאו לגור גם ביסוד המעלה וכו'. תודה רבה לכם, שיהיה לכם כל טוב.